משהו שאפשר ללמד, אבל זה תלוי בדרייב וברצון. אתה חייב להתכוונן ליצירה אישית. הדברים האלה לא קורים מתוך החיים בעיניי, כי החיים משתלטים הרבה פעמים. וברגע שתהיה לך את ההתכוונות לזה שאתה עכשיו אדם יוצר ואתה מחפש את הסלף אידנטיטי שלך, את טביעת האצבע שלך, אז כבר אפשר להתחיל לדבר על העבודה הקשה. תמצא לעצמך מסגרת אישית שבה אתה יוצר בלי לקוח ובלי מישהו שדורש ממך משהו, אתה יוצר רק לעצמך. אתה לא חושב על התוצר, אתה חושב על התהליך, אתה חושב על הדרך, אתה חושב על מה אותך מעניין ולא מה מעניין מישהו אחר.